שלום וברכה, הושענא רבה שמח. נדבר היום בנושא שהוא ממש, אני חושב, נושא שנמצא בדמנו של כולנו, נושא שאולי עובר לחלקכם ככה ליד האוזן, אבל ברגע שאנחנו מתבוננים בו היטב, הוא נושא שצריך לטלטל אותנו. כשהייתי ילד, היה הבדלים ככה בין דתיים לחילונים בלמידה של התנ״ך. חילונים למדו למשל קסוטו, אצל דתיים אמרו לנו בבית ספר שזה כפירה, לא כך הבנתי מה כפירה, אבל מה זה אומר. אנחנו ככה מאוד נהננו להשתמש בקסוטו, במיוחד כדי לענות על השאלות הקבועות, חלק את הפרק ותן שמות לכל פרק, זה היה מחולק שם. עוד הבדל שהיה בין חילונים לדתיים, איך מגדירים את הפסוקים, כלומר, דתי אמר שהוא בספר בראשית פרק ג' פסוק ד', וחילונים, אצלו זה היה פרק ג' פסוק 4. זה נראה לי מה שחילול הקודש, איך אתה מכניס מספרים לתוך פרק, זה לא יכול להיות, זה משהו שהוא ממש נורא והיום. האמת שזה די משונה, כי אנחנו יודעים שכל התאריכים, למשל, בתנ״ך הם במספרים, הם לא, אין לנו תף פי ורשין, אלא בשנת 30, 70, 400 ו-80, לעולם זה תמיד עם מספרים, הם החודשים, החודש הראשון, החודש השני, בשני לחודש השביעי, וכו' וכו', יש לנו תמיד מספרים, כך שלכאורה מספרים זה משהו שהוא מאוד מאוד תנכי, אבל איכשהו שלוקחים את הפרקים ואמרו פרק כ"ג פסוק 17, זה היה נשמע לנו די חילול הקודש. אני זוכר שקיבלתי לבר מצווה שלי ספר תנ"ך של קורן, פעם היו מקבלים ספרי תנ"ך של קורן ואתי פארקר לבר מצווה, וראיתי שיש שם את בצד אחד סימנים כמו של פרקים, וגם בצד השני היה סימנים כמו של פרקים, רק שבצד אחד יש גם סימון של הפסוקים, והפרקים של הצד הימני ושל השמאלי לא היו באותו, בדיוק באותו מיקום, ולקח המון המון שנים עד שהבנתי מה זה בעצם הסימונים השונים. עכשיו, לפני קצת יותר מ-20 שנה, גיליתי לתדהמתי, דבר שהיום כמעט כולם יודעים, אבל אז היה באמת מפתיע, שבעצם הפרקים שלנו הם לא שלנו, הפרקים שלנו הם בעצם המצאה נוצרית, משהו שמאוד מאוד זעזע אותי. אנחנו מדברים על החלוקה העברית של התנ״ך, אז החלוקה העברית כמובן, מחולקת, התנ״ך מחולק לתורה נביאים וכתובים, והחלוקה של הספרים, חבדה לספרים שבעצם יש לנו בתנ״ך, יש שם חלוקה לפרשיות פתוחות וסגורות, יש חלוקה לפסוקים, חלוקה מאוד, מאוד חשובה, עד שכדי כך שהגמרא אומרת שאם אתה מתחיל פסוק אסור לך לגמור, אסור לך לגמור באמצע, אתה פסוק שמשה רבנו לא פסק אותו באמצע, אתה לא פוסק אותו. כלומר, הדיוק הזה של הדעת, שאני מתחיל פסוק ומסיים אותו, ולא לעשות חצאים, מאוד מאוד דרמטי. חז"ל יודעים שאם אתה מתחיל ואתה מסיים במקום שהוא לא צריך להסתיים, אז אתה יכול לשנות את המשמעות של הדברים. הסימונים האלה, המשונים האלה, שלא ידעתי מה זה, זה סדרות, זה גם סוג של איזו חלוקה עברית, שהייתה כנראה מתישהו, לא יודע אם היא חוברה בבבל, או בבבל לוודאי היא הייתה כבר, חלוקה שלא כך ברור מה היא כנראה, לפי המספר שלה, היא בעצם חלוקה שאפשרה לגמור את לימוד התנ״ך בשנה, ויש לנו חלוקה לפרקים. חלוקה לפרקים, חלוקה שבעצם חוברה על המצע של התרגום הלטיני של התנ״ך, הוולגטה, על ידי בערך במאה ה-12 או 13, כנראה על ידי
אחרי בישוף של קנטברי, סטפן לנגטון, ויש כאלה שתולים את זה באיזה קרדינל ספרדי, אבל זה בין לא כך משנה. הם בעצם לוקחים ומחלקים את הוולגטה, את התנך, את התרגום של התנך ללטינית, מחלקים אותו לפרקים, כמו שהם קוראים לזה קפיטלוש. והחלוקה הזאת לפרקים היא לא נעשית סתם, אלא היא עוזרת להם בעצם להשיג שליטה בתנך, בעצם מחלקים אותו לחלקים מאוד מאוד, מאוד מאוד מוגדרים, אפשר למספר את החלקים האלה, אפשר לדבר בקלות על הפסוק הזה והפסוק הזה, ואתה יודע בעצם על מה החבר שלך מדבר. ולאחר כמה שנים שבונים, שבעצם נזיר אחר בעצם יוצר את הקונקורדנציה, ובעצם הוא בעצם משבץ את המילים על פי הפרקים הנוצריים, בעצם יש לנוצרים כלי עזר אדיר שאיתו הם יכולים ללמוד ולא פחות להתווכח. כמו שאתם יודעים, אחד מהתחביבים האהובים מאוד על העולם הנוצרי בתקופה היא בעצם להתווכח עם היהודים. הם לקחו יהודים שבדרך כלל לא רצו להתווכח כי זה היה lose-lose situation. אם היית מנצח זה היה נורא ואם היית מפסיד זה היה נורא. והכריחו אותם להתווכח. כמובן הנוצרים הם היו השופטים, הם היו והם השתמשו בעצם בקונקורדנציה ובעצם בחלוקה הזאת לפרקים, והיה להם כלי רב עוצמה שבעצם עזר להם לשלוט בכל התנך כולו. ואנחנו שואלים את עצמנו איך יכול להיות שהחלוקה הזאת לפרקים נכנסה אלינו, אוקיי, יש לנו פה סיפור נוצרי, אבל איך זה הגיע לתנך שלנו? אז הנה יש לנו בעצם סיפור הדברים שאנחנו יכולים לראות אותו על ידי, ואני כבר עושה שיתוף מסך, אנחנו כבר יכולים לראות אותו בעצם מה שכותבים על כך, אלו שהכניסו מבני ישראל את הפרקים האלה לתוך התנך. הראשון שלהם, למשל, יהודי שבעצם שמו שלמה בן ישמעאל. שלמה בן ישמעאל בעצם מכניס את הפרקים, מעתיק אותם, והוא כותב גם למה הוא עושה את הדברים האלה. אלה הדברים, אלה הם פרקי הגויים, אני קורא, אני מקווה שאתם רואים את זה, אלה הם פרקי הגויים הנקראים קפיטולוש של חף ד' ספרים. כל ספר וספר בלשוננו ותקטים מין שלהם, שיוכל אדם להשיב להם תשובה מראה על שאלותיהם, שהם שואלים לנו בכל יום, ועל עניין אמונתנו ותורתנו הקדושה, ומביאים ראיות בפסוקי התורה, הן מנביאים או מספרים אחרים, ואומרים לנו, ראה, הוא קרא בספר פלוני, בפסוק פלוני, בקפיטולוש פלוני, מה הם? ואין לנו יודעים מהו קפיטולוש, להשיב להם מהירה תשובה לכן, תקטים. כלומר, יש פה באמת קושי גדול מאוד. הנוצרים בעצם כל הזמן מעיפים פסוקים והוכחות ושואלים מפסוקים, ואין ליהודי שמתווכח מולם שום מושג על מה הם מדברים, ולכן הוא מעתיק אותם לתוך בעצם התנך שלו. כמה שנים אחר כך, בעצם לפני 500 שנה בערך, יהודי ש נקרא יצחק נתן בן קלונימוס, בעצם לוקח את הקונקורדנציה הלטינית, מתרגם אותה לעברית, והוא כמובן משתמש ב, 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 במספור של הפרקים, והוא מסביר גם כן למה הוא עושה את זה, וזו הסיבה היא ממש סיבה דומה. הוא כותב דבר כזה, יום יום הייתי יוצא ובא בין חכמי הנוצרים, ואם היא אותי בורח מהוויכוח בדף, ובענייני אמונתני עיקוני, פצעוני בשעות לשון, על ציוד דרכיהם ומקומותיהם, הם ירבוני להשיב עליהם, ומצאתי מספרים ספר אחד, יקראו בלשונם קונקורדנש מהבבליה, ודרכו דרך שורשים הרחבים, ומקבץ כל פסוקי המכתב, הקדוש כולו בלוח אחד, איש לא נעדר, והיא לי לצור מעוז, ולחימה בצורה
דוחה כל אבן מושלך עליה. עם הספר הוא לא הייתה טענה אשר סגבה ממני, לנטוש ולנטוץ, לכן חמדתי ואהבתי ואחזתי, עד שהבאתי ולבית מדרשי, וגמרתי עומד להעתיקו וכו' וכו' וכו'. בקיצור, בעצם החלוקה הזאת נכנסת ממש באונס, נכנסת באונס כי אנחנו נמצאים בתחת איזה לחץ אדיר של הנוצרים, ויכוחים נוראים, ואנחנו חייבים להתמודד עם זה, ולכן לוקחים את את החלוקה הנוצרית הזאת, ומכניסים את הדברים פנימה. אגב, אני חייב לתת קרדיט כמובן, הרבה מאוד מהמקורות כאן שחוזרים, בהרבה מאמרים שנכתבו על זה, בעצם פורסמו על ידי הרב שמואל הכהן ואינגרטן, שזה הסבא של הרב ראם הכהן, זה פורסם בסיני עוד בתפשין י"ח, לפני הרבה מאוד שנים, אבל אתם יכולים למצוא אותם במאמר שם שמופיע באינטרנט, באתר דעת ובמקומות רבים נוספים. גם הרב אליהו בחור בקונקורדנציה שלו, שאגב לא עוד פיסה, כותב, הספר הזה הטוב, יעיל מאוד להתווכח עם המתנגדים לנו באמונתנו. שימו לב, יש פה בעצם הכנסה של הפרקים, ובמיוחד כאשר הקונקורדנציה נכנסת כאמצעים, לעבוד, כי שהם מביאים ראייה מן הפסוקים, על פי סימנים שעשו בכל 24, קרו בלשונם קפיטולוס, ואומרים מה לא כתוב בספר פלוני, הוא פלוני כך, קפיטולוס וכו', ומי שירגיל עצמו בספר הזה ידע ויבין לעשות כך גם הוא. בקיצור, זה הסיפור. טוב, אוקיי, אז מה, אז יש חלוקה, שחלוקה טכנית, ולמה אנחנו כל כך מתרגשים ממנה, ומה הסיפור, כלומר, מה אנחנו, למה לבזבז איזה שיעור? אז אם אנחנו מסתכלים בחלוקה הזאת, אנחנו יכולים לראות שהחלוקה הזאת היא לא חלוקה תמימה. כלומר, פעמים רבות יש באמת ניסיון לשים איזה חלוקה שבעצם תוחמת סיפורים שונים, או נושאים שונים, על פי מה שהבין המחלק, שהוא לא היה איזה בקי גדול בעברית, אבל על פי מה שהוא הבין. יש, אבל עוד פעם, זה היה, הוא חילק את התנ"ך הלטין. אבל יש פעמים שיש פה ממש, יש פה דיבור שהוא דיבור משמעותי. כלומר, כשאני לוקח סיפור, ואני מחליט שפה ההתחלה שלו ופה הסוף שלו, או לפעמים אני מחליט שהסיפור מתחיל במקום אחר ונגמר במקום אחר, הרבה פעמים אני משנה את כל משמעות הסיפור. והחלוקה לפרקים היא בעצם, יש לה הרבה פעמים אמירה נוצרית מאוד מאוד דרמטית. ואני אתחיל כמובן בדברים המאוד מאוד מפורסמים, הדוגמה הראשונה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ואם אנחנו נסתכל, בעצם פרק א' מתעסק בסיפור הבריאה של היום הראשון והשני והשלישי והרביעי והחמישי והשישי, ויופ, תחילת פרק ב', היום השביעי, ויחולו השמיים ואז מרות צבא, מאחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבור את מהשביעים כמו מלאכתו אשר עשה, ויחולו אלוקים את יום השביעי וקדש אותו, כבר שבת מקום מלאכתו אשר בראים לעשות. עכשיו, כמובן שהפסוקים האלה שייכים לחלק הראשון, לפרק הלאה, ומי שיסתכל יראה שבאמת כאן הסדרה מסתיימת, וכל פעם שקוראים את פרק א' זה מסתיים שם. מה פתאום לקחו את הפסוקים האלה והעבירו אותם, ניתקו אותם מפרק א'? החיבור שלהם לפרק א' הוא חיבור מאוד מאוד פשוט, הוא חיבור פשוט א', כי מדובר פה על שבעת ימי הבריאה, יום אחרי יום. פרק ב' הוא פרק שהסדר שלו שונה לחלוטין. פרק א' הוא בעצם יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. וכמובן יום שבת בעצם אמור לסיים את פרק א'. מעבר לזה שאנחנו רואים גם ששם השם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, וכל פרק א' הקדוש ברוך הוא מופיע בשם אלוקים, וגם פה ויכול אשר ויכל אלוקים ביום השביעי, מלאכתו אשר עשה. בעצם מפרק ב' פסוק ד', אלה תולדות השמיים מברם, ויום עשות השם אלוקים. כאן הקדוש ברוך הוא בעצם מופיע בשם השם אלוקים, זה כבר הופעה אחרת, זה כבר סיפור אחר, זה ודאי שפסוקים האלה לא שייכים לפרק ב', אז מה הם עושים כאן? אז פשוט שאנחנו מתבוננים בנוצרים שמנסים
להעביר את ה את ה את, את בעצם את ה את השבת, להוציא אותה ממקומה החשוב. אנחנו יודעים שבעצם הרבה נוצרים בתחילת הסיפור, בתחילת הנצרות, בעצם שומרים שבת, שומרים מצוות ושומרים שבת. וכאשר אנחנו מדברים על על על, על הקושי של הנוצרים עם העניין הזה, אחד הדברים הראשונים שהם עושים, הם בעצם מנתקים את הנוצרים, את הנוצרים מן השבת, ובעצם מעבירים את היום הקדוש ליום ראשון, כדי להבדיל את עצמם בעצם מהיהודים. והנה הם עושים את זה גם אצלנו, בתוך הכתיבה של התנ"ך, הם בעצם מוציאים את יום השבת מפרק א' ומעבירים אותו לפרק ב'. בואו נסתכל בעצם דוגמה נוספת. דוגמה נוספת נמצאת ממש אחר כך, סוף פרק ב', על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, והיו לו בשר אחד, והיו שניהם מרומים, הידם ואשתו, ולא התבוששו. כלומר, פרק ב' מדבר בעצם על הסיפור של בריאת האישה בסופו, ואז פרק ג' מתחיל, והנחש היה רום מכל חיית השדה, אשר עשה השם אלוקים, ויאמר וכו' וכו'. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על הפסוקים האלה, ברור לנו לחלוטין שויהיו שניהם ערומים, האיש ואשתו, ולא התבוששו, לא שייך לפרק ב', אלא לפרק ג'. כלומר, זה הפתיחה. יש בכל התנ"ך כולו, כל התנ"ך כולו, חמש פעמים שהמילה ערומים, בכל התורה כולה, כל התורה כולה חמש פעמים המילה ערום מופיע. כל החמש פעמים זה אצלנו, בפסוקים האלה. וההצמדה הזאת שהתורה עושה בין הפסוק האחרון של פרק ב' לפסוק הראשון של פרק ג', הוא ברור. והיו שניהם ערומים, האדם ואשתו, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. כמובן שבשני המקרים המילה ערום בא לבטא משהו אחר לחלוטין, פה זה חוכמה ופה זה ללא בגדים, אבל השימוש הזה באותה מילה פעם אחרי פעם בא לומר, זה אותו עניין. יש פה איזו נקודה אחת בסיסית שבעצם מחברת אותנו, ואחרי זה הנחש שהיה ערום מכל חיית השדה. יש פה בעצם עניין לשוני, שכל מי שרוצה בעצם לעשות החלוקה הזאת, ברור לחלוטין שהפסוק האחרון של פרק ב' שייך לפרק ג'. אז למה בעצם חילקו את הפסוקים בצורה כזאת? למה התחילו את פרק ג' מהפסוק השני, והנחש היה ערום מכל חיית השדה, ולמה לא התחילו אותו? והיו שניהם ערומים, האיש והאדם ואשתו. אז זה בעצם הכותרת של הסיפור שלנו. אולי כדי להבין את זה, נסתכל במדרש בבראשית רבה, ושם כתוב, מופיע גם בכמה מקומות, לכאורה, למה צריך את הפסוק הזה, והיו שניהם ערומים, האיש ואשתו, למה זה מופיע לפני הסיפור של הנחש? הרי לכאורה זה צריך להיות אולי לפני שהקדוש ברוך הוא עושה להם כותנתו בפסוק חפה עליהם. זה מה ששואל המדרש, לא היה צריך לקרוא למים הרי, אלא ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו, שם שהוא עושה להם כותנתו, הוא צריך להגיד שהם היו ערומים. למה זה כתוב את זה בהתחלה? אז רבי יהושע בן קרח אומר, להודיעך מאיזה חטא, קפץ אליהם אותו רשע. כיוון שראה אותם מתעסקים בדרך ארץ נתבה עליהם. כלומר, והיו שניהם ערומים, זה בעצם הכותרת שבאה ואומרת, למה הנחש רצה, מה פתאום הנחש החליט לעשות את מה שהוא עשה, אלא הוא ראה את האדם וחווה עוסקים בדרך ארץ, עוסקים בעצם בעניינים צנועים, ולכן הוא התאווה להם, וזה בעצם הסיבה. אבל רבי יעקב דכפר חנין, שבאנגרצן שם מאיר, שזה מקום שהיו בו נוצרים, הנוצרים הראשונים, מינים כמו שנקראו אז, הוא בא ואומר אלא להפסיק בפרשתו של נחש. כלומר, הוא בא ואומר דבר כזה, הנוצרים רואים בפרשת הנחש איזה נקודה מאוד מאוד מרכזית באידיאולוגיה של החטא הקדום שלהם. ולכן התורה לא רוצה
שיהיה הפסק, לא רוצה שהסיפור יתחיל בפרשתו של נחש. יש לנו בעצם שני נקודות מאוד מאוד משמעותיות שנחרטות וחורטות אצל האדם הקורא את החריטה הכי משמעותית. א', זה המילות סיכום. כלומר, איך אני מסכם את הפרק, הפסוקים האחרונים. הרב לאו אמר פעם, הרב ישראל מאיר לאו, שהמילים, המשפט הכי חשוב בכל הדרשה שהוא נותן, זה המשפט האחרון. עם זה אנשים הולכים הביתה. נקודה שנייה, זה המשפטים הראשונים. תנסו להסתכל על הפרשיות השבוע שלכם, תראו שאת רוב פרשיות השבוע אתם זוכרים את הפסוק הראשון. ויצא יעקב באר שבע ואלך רן, את הפסוק השלישי, רביעי, חמישי, לא יודע כמה זוכרים, אבל את הפסוק הראשון כמעט בכל פרשייה אפשר לזכור. ובעצם פרשיית הנחש שהיא פרשייה שיש לה דבר מאוד מאוד מרכזי בהשקפה הנוצרית, ואומר רבי יעקב דכפר חנין, התורה יודעת שאנשים יכולים ליפול בשטות הזאת, ולכן התורה באה ולוקחה את הפסוק הזה שהוא לכאורה צריך לבוא הרבה יותר מאוחר ומכניסה אותו שם כדי שתתחיל בו, כדי שההפסקה לא תהיה בסיפור של הנחש, שהנחש לא יהיה סיפור חדש. והנה הנוצרים, אולי בגלל זה, שהם כן רוצים, בניגוד לחז"ל, הם כן רוצים שההפסקה תהיה בסיפור הזה של הנחש, לכן הם מכניסים את הפסוק של האיש והאישה הערומים בפרק ב' ומתחילים, והנחש היה ערום, כדי בעצם להציב את התיאולוגיה הנוצרית בעצם במרכז החזית. דוגמה נוספת, גם שאני חושב רבים מאיתנו מכירים, מאוד מאוד מצחיקה, הגמרא אומרת בסנהדרין, צדי ג' אומרת, ונחמיה בן חחליה, מה איתם לא יקרי ספר על שמי? למה אין ספר על שמו של נחמיה? ונחמיה כתב את הדברים. אמר אביר מאבא רבא, מפני שהחזיק טובה לעצמו. נחמיה חטא, החזיק טובה לעצמו. איך אנחנו עומדים? זה שנאמר, זוכרה לי אלוהי לטובה. מכיוון שנחמיה חטא בזה, אז לכן העונש שלו היא שלא נקרא ספר על שמו, למרות שהוא כתב אותו. מאיפה אנחנו יודעים שהוא חטא? שכתוב בספר נחמיה, היי יוטט, זוכרה לי אלוהי לטובה. טוב, אתם ודאי קופצים ואומרים, רגע, מה זאת אומרת? יש ספר נחמיה, אנחנו למדנו אותו בבגרות, הנה, הראיה גם מספר נחמיה, היי, אלא לא היה ספר נחמיה. כלומר, אם אנחנו מסתכלים המון המון פעמים, רש"י וגם הגמרא אומרת, והוא בירמיה, ומדברים על פסוקים שמופיעים בספר נחמיה, הספרים עזרא ונחמיה היו ספר אחד, כמו ששמואל א' ושמואל ב', ומלאכים א' ומלאכים ב', כל הדברים האלה בעצם זה חלוקה נוצרית, ולפעמים אפשר להגיד, אוקיי, בסדר, אז חלקו את שמואל א' ושמואל ב' באמצע, במקום חכם, לא חכם, אבל זה ארוך מדי, ורצו לקצר, להפוך את זה לשתי ספרים שאפשר יהיה לסחוב אותם לבית הספר. אבל יש לפעמים, כמו בספר נחמיה, חז"ל אומרים, לא, אין, לא, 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 בעצם אנשי כנסת הגדולה כנסו את נחמיה ולא קראו ספר על שמו בגלל שהוא חטא. אבל כמובן אצלנו בתנ״ך, כיוון שאצלנו התנ״ך הוא מסודר על פי התפיסה הנוצרית, אז יש לנו ספר עזרא ויש לנו ספר נחמיה, והם נמצאים, דוגמה נוספת למשל, שממש לפעמים מנסים להכניס ממש תיאולוגיה נוצרית, אנחנו קראנו את תשובה ישראל עד השם אלוקיך ממש לפני מספר ימים, כשלת בעווניך, זה פרק נפלא, שמדבר על עם ישראל שקשל בעוונו, על עם ישראל שנמצא באיזה, באמת, בקושי נורא והיום, אבל הקדוש ברוך הוא מנחם אותנו, קחו עמכם דברים, שובו אל השם, אמרו אליו, כל תישא עוון כך טוב, נשמה פרי שפתינו, תחזרו בתשובה, והתשובה שלכם תוביל, הרפא משובותיכם, אוהביכם נדבה, שב אפי ממנו, יהיה כתה לישראל, יפרח כל שושנה, יח שורש כשורשיו כלבנון, וכו' וכו', ישבו יושבת בצילו, יחיו דגן ויפרחו כגפן זכרו וכו'. קיצור, הקדוש ברוך הוא אומר, תחזרו בתשובה, אני מחבק אתכם, מקבל אתכם,
אני מפריח אתכם. באמת נבואה נפלאה, אבל הפרק לא מתחיל ביישוב הישראל, אלא הוא מכניס שם איזה פסוק שהוא לא קשור לכלום, שם שומרון, כי מרתה באלוהיה, בחרב יפלו עולליהם ירוטר, שוב אריותיו יבקרו, ואתה שואל את עצמך, מה הקטע? למה הפסוק הזה נמצא פה? הוא בכלל לא קשור לפרשייה הנפלאה הזאת ששוב בישראל. והתשובה היא מאוד מאוד פשוטה, כי החלוקה הזאת היא קתולית. והקתולים רואים בעצם בעם ישראל כעם שהקדוש ברוך הוא זרק אותו. אנחנו מבחינה גנטית אולי הממשיכים של אברהם יצחק ויעקב, אבל אחרי שבגלל שחטאנו, ובעצם לא קיבלנו את האמונה הנוצרית, אז בעצם אנחנו איבדנו את היכולת לקבל תשובה, ומי שקיבל את הטייטל של בני ישראל, זה בעצם חס ושלום הנוצרים, ובעצם הפרק הזה של שוב הישראל, הוא פרק נורא ביום מבחינתם, מה זאת אומרת? שוב הישראל, והקדוש ברוך הוא יסלח לנו, איך אפשר לסלוח על החטאים שלנו? החטאים שלנו אמורים להיות, להשאיר אותנו כדיראון נצח, ככה על פי תפיסתם, ולכן, כיוון שיש את הפרק הזה, אפשר למחוק אותו, לפחות נותנים לו כותרת, כותרת שהיא נותנת את כל האווירה לפרק הזה, תאשם שומרון, כי מרתה באלוהיה, בחרב יפול, יש פה איזה, יש פה כותרת שמנסה לטשטש ולתת את האווירה אחרת לחלוטין לפרק הזה. לפעמים, יש פה באמת קטע שלא ברור, שהוא בא מאיזה רשות, אבל אנחנו מפסידים פרשנות של חז"ל. סתם, אני אתן לכם דוגמה מסיפור גנבת הברכות על ידי יעקב. סיפור גנבת הברכות על ידי יעקב, יש בו חלוקה מאוד מאוד מעניינת של הסידרות, אוקיי? ואומר יצחק לבנו, מה זה מיהרת למצוא בני? בבראשית כ"ז, ואומר, כי יקרא השם אלוקיך לפניי. ואומר יצחק ליעקב סנה, והגשנה, והמשכה בני, וכו' וכו' וכו', ולא הכירו, כי עבדיו כידי עשר, ואז הוא מרגיש עלי ואוכלה, ואז הוא וישק לו, ואיך תרח בגדיו, ויאמר ברך בני, כרך השדה שברכו השם, ואז פתאום נגמרת הסדרה, מתחילה סדרה חדשה, סדרה חפף. ויתן לך אלוקים מיטה לשמיים, משמני הארץ ורוב דגן ותירוש, שעבדוך עמים. כלומר, בעצם, הסדרה, במילה הראשונה של הברכות, מתחילה סדרה חדשה. מה בעצם הסדרה רוצה לומר? מה חז"ל, ששמו שם את הסדרה רוצים לומר, רוצים לומר לכאורה, שנכון שהברכות האלה נלקחו במרמה, אבל מצד האמת, הם של יעקב. כלומר, כשאתה קורא את הברכות, בעצם הם באים ואומרים, שמע, כל ההקדמה הזאת של איך זה היה, וכל הסיפורים שהוא סיפר ליצחק, וכל המעשה מרמה הזה, זה לא קשור, זה בסדרה הקודמת. כשאתה מדבר על הברכות, מתחילים דף חלק. כלומר, הברכות הם של יעקב, מצד האמת, לא קשור לכל מה שהיה קודם, ואת זה אומרים על ידי החיתוך הזה. המילה הראשונה של הברכה, סדרה חדשה. המחלק הנוצרי, לא חושב שמתוך רוע הלב, אבל הוא פשוט המשיך את הסיפור, ואנחנו מפספסים אמירה מאוד מאוד משמעותית של חז"ל. ויש לנו באמת עוד, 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 עוד מגוון דוגמאות מדהימות, האמת שכדי להבין אותם, אתה צריך להבין בתיאולוגיה נוצרית. כל מיני באמת ויכוחים בין יהודים לבין נוצרים, שבעצם החלוקה הנוצרית מנסה על ידי החלוקה להראות איך בעצם התפיסה הנוצרית היא תפיסה השלטת, ומה שכל כך נורא, שזה בעצם כמו סוג של פרסומת סמויה. כלומר, בפרסומת גלויה אתה יודע להתמודד. אתה לא אומר, זה פרסומת, זה לא אמיתי. פרסומת סמויה, אין לך יכולת להתמודד. אתה לא יודע אפילו, אני רק אגמור את השאר סקרים הזה, בפרסומת גלויה, סמויה, אין לך מושג בכלל שבעצם מנסים לעבוד עליך. אתה לא יודע על זה. אתה לא יודע כמה, אתה לא יודע שיש פה בעצם פרסומת, ובעצם אתה מקבל מסרים בלי פילטר. וזה מה שקורה להם בחלוקת הפרקים. בחלוקת הפרקים יש תודעות ויש השקפות עולם נוצריות
שאנחנו קולטים אותם בלי בכלל להיות מודעים לדבר הזה. עכשיו, זה נורא והיום. אז איך זה קורה? איך זה ממשיך עד עכשיו? כלומר, איך העסק הזה ממשיך עד עכשיו? אז כמו שאמרתי לכם, יש כאלה שניסו בעצם ליצור משהו חדש. אולי הראשון שעשה את זה, זה קורן. תנ"ך קורן בעצם לוקח את התנ"ך, התנ"ך הכל כך נפלא ויפה הזה, ובעצם הוא בא ואומר, אני רוצה בעצם לעשות את הסדרים בצורה הרבה יותר רצינית וגדולה, ולכן אני אשים אותם בצד החיצוני, יותר בולט, את הפרקים הנוצרים אני אשים בצד הפנימי, שבעצם, אם אני מסתכל למשל על תנ"ך קורן, אתם לא כך רואים כל כך טוב, אבל ברור לחלוטין שהצד הזה, זה הצד החיצוני, זה הצד שיש בו את הסדרות, והצד הפנימי זה הצד של הפרקים, רק שמה שתנ"ך קורן עושה, הוא ממספר את הפרקים, כמו שהנוצרים עשו, הוא לא ממספר את הסדרות. כלומר, אם אני למשל, אני ואתם מחליטים לבוא ולהגיד, טוב, אנחנו רוצים ללמוד תנ"ך כמו שצריך, בלי נצרות, רק לפי סדרות, אנחנו מתחילים, אני רוצה בעצם לפלוא לך פסוק בסדרה חפי, בספר בראשית, אבל זה לא ממוספר, אנחנו לא נשים רחפי פסוק ד' או פסוק חף ג', כי זה לא, כי הם לא מספרו לי אותם. דבר טכני קטן, אבל הוא משמעותי ביכולת שלי לעבוד עם הדבר הזה. למשל, בתנחים של מוסד הרב קוק בכלל, אין אפילו מספורים של הסידרות, כלומר, הסידרות מסומנים בסמך, אבל אין מספורים שלהם, והפרקים רצים להם כמו שצריך, על הסדר. לפני כמה שנים, יהודי חמוד בעצם מוציא תנ"ך, תנ"ך יומי, אינטרנטי, בעצם שמערכת שבה מתחילים את לימוד התנ"ך בשמחת תורה, בשבתות אתה קורא את פרשת השבוע, ואת הנביאים הכתובים, בעצם אתה לומד כל יום סדרה אחת, ובצורה כזאת אתה מסיים את כל התנ"ך בשנה אחת. זה נפלא, על פי זה הוא מנסה בעצם להכניס את כל עניין הסדרות, אבל עוד פעם, זה משהו שכמה מכם שמעו עליו. באנגליה יש יהודי, באמת רב חשוב, שגם מצליח להשיג המון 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 הסכמות, והוא כותב שבהקדמה שלו, ומי שירצה יוכל לראות את זה, את הספר שלו, הרב פוזן, הוא כותב על, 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 על הכאב ועל על ההרגשה שהוא מרגיש שהוא חייב לתקן את זה. לא יכול להיות שיש נצרות בפנים, שהספר הכי קדוש שלנו מזוהם. לא יכול להיות שיש, אם ספר שכתב אותו מין, אז למרות שהספר הוא אותו דבר, הוא זהה לחלוטין, אין שום שינוי בפסוקים, הספר הזה צריך להישרף. דמיינו לעצמכם שהיו הנוצרים מחרימים אותנו בגולה, במקום, אני יודע מה, לכתוב סוף פרשייה סתומה, לעשות צלב, חס ושלום, תראו לכם שזה היה המצב. והנה עכשיו, היום אנחנו במדינתנו החופשית, היינו ממשיכים להדפיס ספרים כאלה, והיינו ממשיכים לעשות צלב בתוך התנ"ך, זה הרי לא נתפס, ופה אנחנו מדברים על סימן שהוא נוצרי, אבל החלוקה העברית, פה החלוקה הפנימית היא חלוקה נוצרית, עם תובנות נוצריות, עם השקפות עולם נוצריות, והוא מזדעזע מהסיפור הזה, והוא בעצם מדפיס תנ"ך, הוא מדפיס תנ"ך שהוא תנ"ך מאוד מאוד חשוב ומעניין, ובעצם הוא אומר, הסדרות האלה הן סדרות נפלאות, יש כמה מחלוקות לגבי 2-3 סדרות איפה הן נמצאות, ולכן הוא החליט לקחת את פרשיות השבוע ולמספר אותן. כלומר, ספר בראשית, פרשת בראשית, יש בה מתחיל על פסוק א' ומסתיים בפסוק קוף חף, אני לא יודע מה. עכשיו, שוב פעם, כמעט בלתי אפשרי להשתמש בזה. פתחו ספר פרשת וישלח, פסוק קוף י' ג'. מאוד מאוד קשה. הפרקים או הסדרות צריכות להיות קצת יותר קצרות שאפשר לעבוד איתן.
והוא לא מצליח, הוא מקבל, יש לו הסכמות של הרב בוזנר, ויש שם כל הרבנים כמעט בלונדון, מאבות בתי הדין, וכל ה... באמת, והסכמות שבהם כותבים בכאב על על הדעות הנוצריות שמכניסים פנימה, אבל כמה שאנחנו חייבים לעשות את זה. ואחד מהמסכימים אומר, הרבה שואלים אותי, למה, איך אנחנו מוכנים ללמוד תנ"ך ככה? איך אנחנו מוכנים לתת לדבר הזה לקרוא, לחילו לשם הזה לקרוא? איך אנחנו מוכנים לרמוס את כל, באמת חילו לשם, לרמוס את כבוד התורה בידינו? איך אנחנו נותנים לזה לקרוא? הוא אומר, אני תמיד משיב להם, פשוט יש הדפסה כבר של השס בראשונים ואחרונים, ושם כתוב את הכל בפרקים, ואנחנו לא יכולים, ואם אנחנו נמחוק את הפרקים, לא נדע איפה למצוא את הפסוקים. והדבר הזה הוא בעצם, אני חושב, סיבה שעומד להרבה אנשים, שמעתי אותו גם לאנשים, אנשי שלומנו, אנש, שאומרים אותו דבר, תשמע, זה לא ריאלי, הכל כתוב בפרקים, אי אפשר למלחם בתחנות רוח. האמת שזה מה שאמרו גם לאנשים שרצו לעלות לארץ ולייבש ביצות, זה לא ריאלי, זה מה שאמרו לאנשים שרצו להפוך את העברית, להתחיל לדבר בעברית כשפת יום יום, זה מה שאמרו לאנשים שרצו לכבוש את השמירה הערבית ולהפוך אותה לעברית, זה מה שאמרו לאנשים שרצו להקים מדינה, זה מה שאומרים לכל האנשים שרוצים לעשות דברים ענקיים, ואנחנו מדברים פה על דבר שהוא הרבה הרבה יותר פשוט. אני רוצה להציג בפניהם כמה, למה הוא כל כך פשוט. אני סתם אתן לכם כדוגמה איזה מתווה שאני חושב שאפשר לעשות אותו. אפשר לעשות אותו, ואני קורא לכם להצטרף לעשות אותו. דמיינו לעצמכם שהרבי מגור, שאנחנו מדפיסים תנ"ך, יש בו גם את הסימנים של הפרקים, כדי שאנשים ימשיכו לקרוא, לפתוח אותו, לקנות אותו, בשלב הביניימי הזה, שעדיין הכל כתוב בפרקים, אבל יש בו גם סדרות שהן ממוספרות. והסדרות והמספור של האמורה הוא בעצם הבולט. ואנחנו עכשיו משכנעים את הרבי מגור שיש פה הוצאה של עבודה זרה מתנך, וזה הדרך ללמוד. והוא אומר לחסידים שלו, חבר'ה, מעכשיו לומדים רק את זה. ודמיינו לעצמכם שככה הרבי מויז'ניצר, דמיינו לכם שככה אומר הרב קניאבסקי, ודמיינו לכם שאנחנו מדברים עם רבנים מובילים בתוך הציבור שלנו, ומפעילים לחץ על החמד, וככה מתחילים ללמד בחמד. זה לא דבר כל כך מסובך, ואנחנו כבר במהלך מאוד מהיר כבר שם, ופונים היום לכל בעצם הפרויקט השו"ת וכו', ואפשר להכניס שם איזה פיצ'ר קטנצ'י כזה, שכמו שאתה מכניס בתפילון הזה, אם אתה רוצה שיהיה לך שעון חורף או שעון קיץ, ככה אתה יכול להכניס שם פיצ'ר. האם אתה רוצה שכל המקורות יהיו על פי סדרות או על פי פרקים? אפשר לעשות המראה מאוד מאוד פשוטה. ובעצם בצורה כזאת, בעצם אנחנו יכולים לעשות בזמן קצר מהפך אדיר, ולהסיר את החרפה של העבודה הזרה הזאת מתוך קודש הקודשים שלנו. אתם יודעים שיש, לפני כמה זמן, כי שמעתי נאום חוצב להבות אש, מירב חשוב על זוהר שבעצם הודפס על ידי אנשים שהם לא מעל. הזוהר הזה הוא מילה במילה הזוהר הקדוש שלנו, אבל ההדפסה הייתה על אנשים שהם לא באמת אנשים שכל כך שומרים ובקיאים, והוא יצא בצורה חוצצת כנגד זה, ואתה אומר לעצמך, ריבונו של עולם, נגד זה, ומה עם התנ"ך? מה עם נצרות בפנים? איך זה יכול להיות? ולכן אני חושב שאם תהיה חבורה שתתגבש ותצא למלחמה גדולה לתקן את זה. ואני חושב שבלונדון זה לא הצליח, כי זה חייב לבוא מתוך ארץ ישראל. זה בעצם חלק מהתחייה הלאומית שלנו, חלק מהמערכת הגאולתית שבו אנחנו נמצאים בתוכה. ואני קורא לכולם בעצם ליצור איתי קשר, כל מי שרוצה לתת יד, הטלפון שלי זה 050-2248-304. זה לא כך נהוג לסיים ככה שיעורים, תמיד צריך לסיים שיעור בצורה דרמטית, אבל כל מי שרוצה
לעשות משהו שיכול להיות דרמטי בשביל, בשביל התורה, בשביל הופעת שם השם בעולם, לנקות אותה מנצרות. הסירו את, את ילדי הנכר, 050-22-48-304, שומעים אותי דשא. אני ממש שוקק לקבל את הפניות שלכם, להצטרף אליי. אני צריך אתכם. תודה רבה. שיהיה לכם יום מתוק ונפלא. אני אנסה עכשיו לזכור את השיעור. עד שאני אצליח, אנחנו ביחד.